לפני כמה שנים, יוביסופט הוציאו למריו פלוס רביט ספארקס אוף הופ DLC אחרון שקוראים לו ריימן in the Phantom Show. חבילת הרחבה שכולה מוקדשת לריימן, שבעצם זה ריימן מנסה לחזור לרלוונטיות, להיות על הבמה, והוא חייב לסבול את הרבידים שוב פעם, אבל אולי הוא בעצם גילה שהם לא כאלה גרועים, נראה לי, כנראה. ומאז אנחנו מחכים שיוביסופט יגידו סופית אם ריימן חוזר או לא. ועם הזמן אנחנו פשוט קיבלנו כאילו קצת נאג'ים כאלה שהם כן מעוניינים בלחזיר את ריימן, ואז פשוט משום מקום הם אומרים כן אנחנו מחזירים את ריימן, וכן אנחנו עובדים על יותר מפרויקט אחד, ופשוט מאז אנחנו יושבים בשקט. בינתיים הסושיאל מדיה פלטפורמס שלהם מתפקדים כאילו כל הזמן, שזה ממש טוב, וזהו. ואז באוסטרליה בטעות הדליפו את המשחק הבא, שזה בעצם ריימן 30th Anniversary Collection, ואנשים פשוט כאילו אמרו וואו, בטח אולי זה ריימן אחד עם בנדל של 2 ו3, כי כאילו למה שזה לא יהיה, אבל אז התגלה שזה פשוט קולקשן של ריימן אחד, כאילו פשוט כל גרסה אפשרית של ריימן אחד, וזה נחמד, בייסיקלי שמו הכל. קולקשן טוב בסך הכל, כאילו אני אישית ממש אהבתי, אבל יש רק בעיה אחת, כאילו זה לא אצלי הבעיה, אבל זה אצל רוב המעריצים, זה בקשר למוזיקה, כי משום מקום כריסטופר, המוזיקאי של אוריג'ינס ולג'נס, חזר ועשה חידוש של כל המוזיקה, והבעיה היא זה שאין כפתור להחזיר את ה-OST המקורי, ואנשים ממש התעצבנו כי הם אמרו דברים כמו זה הרס את הילדות, גם החידוש לא נשמע טוב, שקודם כל זה ממש לא נכון, אבל יש סיבה מוצדקת ללמה. כי כשרמי גזל, זיכרונו לברכה, הכין את המוזיקה לאחד, הוא גם עשה שיתוף פעולה עם עוד כמה אנשים, ורוב הטרקים שהם כאילו נחשבים בין המפורסמים, רובם רמי אפילו לא יצר, וזה פשוט גם קטע של זכויות יוצרים, כי ליוביסופט יש את הזכויות לשירים של רמי גזל, אבל לא של כל שאר המוזיקאים שהכינו את המוזיקה. אז הם היו צריכים פשוט כאילו לעבוד עם מה שיש ולבקש מכריסטופר שפשוט ימציא משהו שירגיש קרוב למקור, והוא עשה עבודה ממש טובה. כאילו אני חושב שזה ממש OST מדהים ויפה. יש איזה כמה שירים נורא ספציפיים שזה מרגיש ממש אוריג'ינס, ואני מבין כאילו למה אנשים קצת מתלוננים, כי זה כאילו זה לא ריימן אחד, אבל אני לא רואה בזה בעיה, אני ממש זורם עם השינוי. ואז לפחות איזה חודש אחרי התחילו שמועות שעובדים על רימייק לריימן לג'נדס. פעם ראשונה שאני שמעתי את זה, אני הייתי ממש מבולבל. למה לעשות רימייק לריימן לג'נדס? זה ליטרלי משחק שנמצא בכל קונסולה אפשרית. אבל מסתבר, זה לא סתם רימייק, זה ריימן לג'נדס 3D רימייק. שיעור היסטוריה ממש קצר על לג'נדס. לג'נדס תוכנן מאז ההתחלה בתור משחק תלת מימד. ב-E3 של נראה לי 2012, הם הראו CGI טריילר, ומסתבר שזה לא היה סתם בשביל יופי, זה בגלל שהם ממש עשו טסטינג לאיך שהמשחק אמור להיראות, ובסופו של דבר זה לא קרה בגלל שכאילו אין ממש סיבה, אבל אני חייב לנחש שזה קשור לדדליין, בגלל שלג'נדס יצא באוגוסט של 2013, כשאוריג'ינס יצא נראה לי בסוף 2011 או תחילת 2012, איזה שנתיים לעבוד על המשחק הזה, אז זה פשוט דדליין. אבל גם ככה זה עבד להם מצוין, כי הפך להיות המשחק ריימן הכי נמכר בכל הזמנים והכי מפורסם של ריימן. בחזרה לכתבה שדיברה על הרימייק, הזכירו דברים כמו שזה יהיה קופ. כאילו זה לא מפתיע אותי, בגלל שאנחנו מדברים כאן על ריימן שכאילו מאז אוריג'ינס הפורמולה שלהם זה בייסיקלי פשוט קאוץ' קו-אופ גיים. אתה מעביר את השלט לחבר שלך ואתם יושבים, משחקים ביחד, the usual stuff. וגם אמרו שכל מה שאנחנו אוהבים נמצא במשחק. אני לא יודע מה זה אומר, אני מנחש שהם מדברים כאילו על כל מה שיש בלג'נדס או כל מה שיש בריימן בכללי. זה כאילו תלת מימד עם שליטה מצוינת ולבל דיזיין כל כך כיפי, דמויות כיפיות מצחיקות, מוזיקה ממש יפה, ואווירה פשוט פנטסטית מיוחדת כזאת. אז אני ממש מתרגש לדעת. סיכוי ממש גבוה שהם יראו את הטריילר הראשון למשחק חודש הבא בסאמר גיים פסט, שמתרחש אם אני לא טועה ב5 ליוני. ובתור בונוס לעתיד גם גילו שברגע זה עובדים על קומיקסים של ריימן שמספר את הסיפור של איך ריימן הכיר את הרבידים ואיך כל הקטע של הרבידים
רבידים התחיל, שזה משהו שהיה אמור לקרות עוד בריימן רייבינג רביט. למי שלא יודע, ריימן רייבינג רביטס אף פעם לא היה אמור להיות משחק מיני גיים. זה לא היה אמור להיות מיני גיים קולקשן, זה היה אמור להיות בייסיקלי ריימן 4, שמראה סיפור אחר לגמרי, קצת יותר אפל, ומשחקים בתור ריימן. זה עולם פתוח סוג של, ומשחררים את הבייבי גלובוקסס, וכן, העתיד נראה ממש טוב לריימן. אני בעיקר הכנתי את הסרטון הזה לכל מי שלא ממש מחובר לריימן, או שפשוט מסוקרן לדעת איפה ריימן נמצא. looking good, העתיד נראה פצצה לריימן. אני ממש מקווה שזה ימשיך ככה, וכן, זה היה בייסיקלי הסרטון להיום. תודה רבה שאתם ישבתם וצפיתם והקשבתם לי פשוט מבלבל בשכל על ריימן. אני פשוט ממש שמח שבכלל יש לי אנשים שמוכנים לצפות בתוכן הזה. סרטון הבא כנראה יהיה על בבזי 4D ועל בבזי בכללי, אז תצפו לזה גם בהמשך החודש. ביי!